שלום לכולם, היום נראה איך ניתן להפיג גיליון ציונים ליום ההורים. חשוב מאוד לעבוד במשוב הישן ולא החדש, ולכן אין ללחוץ על הכפתור הזה בכניסה למשוב. בהתחברות למשוב, אנחנו נראה מצד שמאל למעלה שמופיע השם שלנו, וחץ קטן כלפי מטה. נבחר במחולל הדוחות. שאלת הבטחה. נענה עליה ונמשיך. ובמחולל הדוחות ניתן לבחור את סוג הגלופה. אנחנו נבחר בגיליון הערכה רבעון א' חדש כולל ציונים שוטפים, האופציה האחרונה. אנחנו נבחר כמובן את הכיתה ובאיזו שכבה מדובר. נוסיף את עצמנו כמורה נוסף. ונגלול למטה לאופציות הנוספות. אז חשוב מאוד להציג את מספר יחידות הלימוד, להציג את מונה ההתנהגות. במספר ציונים שוטפים חשוב לעלות למקסימום, כיוון שהיו בחציון הזה הרבה ציונים שוטפים במהלך הלמידה מרחוק. במידה ותרצו שיוצגו רק קבוצות שיש בהם ציונים שוטפים, אז כדאי לבחור את זה, אבל במידה ויש קבוצה שאין שם כמעט ציונים, אז חשוב להציג גם את זה, ולכן עדיף לבחור בללא. כלול אירועים ממערה מילולית בלבד, הצג סוג אירוע, מבחן, בוחן, שיעורי בית, זו הכוונה, והצג שם זה השם הספציפי שנתתם לאותו אירוע. כדאי להציג גם אותו. במידה ואתם רוצים שיהיה ייצוג באחוזים לאירועי משמעת, נבחר באחוזים. בסופו של התהליך עליכם להפיק את התעודות. ניתן להפיק תעודה לתלמידים ספציפיים, ואז אתם בוחרים את שם התלמיד. וניתן להפיק תעודה בבת אחת לכל תלמידי הכיתה. שימו לב שבמידה ואתם מאשרים את זה, גם יורדת למחשב תעודה, זאת אומרת עותק של הקובץ ירד למחשב על מנת שתצפו בו, וגם יש אפשרות להכניס עותק לתוך תיק התלמיד של אותו תלמיד שאנחנו מדברים על התעודה שלו. בואו נראה דוגמה. אנחנו כמובן לא נראה את התעודה עצמה, אבל נראה איך עושים את זה. אז אני בוחרת בתלמיד, אישור, ואז הוא שואל, האם אפשר להפיק את התעודה? אישור. בחר תווית לתיוק, אנחנו נבחר ביום הורים רבעון א', ויש פה אפשרות להפיק את התעודה ללא תיוק. הכוונה היא שהקובץ יורד למחשב ללא תיוק של התעודה בתיק התלמיד. הפקה ותיוק התעודה, כדאי לעשות את זה ממש ממש בסוף התהליך, יום לפני יום ההורים, להפיק את התעודה למחשב, אבל גם לתייק בתוך תיק התלמיד, כך שזה יהיה זמין גם להורים וגם לתלמיד. אז אנחנו נלחץ פה, וזה מה שיקרה. שיהיה לכם בהצלחה.